חוק שוויון ההזדמנויות בעבודה קובע שאסור להפלות בין גברים לנשים. המעסיקים מצידם מצאו מנגנונים אחרים כדי לשמר אפליה ולשלם שכר נמוך יותר לנשים ביחס לגברים. אחת הדרכים לעשות זאת היא באמצעות החתמת עובדים על סעיף סודיות בחוזה העבודה ולאסור עליהם לחשוף את תנאי העסקתם. זה כתוב בחוזה ואתה חותם על זה שאתה לא יכול לדבר על השכר שלך. אני הייתי עורך דין. אני עדיין עורך דין, אבל עבדתי במשרדים. והיה כזה, היה די אסור לדבר על השכר. אין סיבה שאנשים לא ידברו בינם לבין עצמם. כדי להימנע מאפליות, במיוחד אם זה עובדים באותו דרג, אותו מעמד. תחת מעטה הסודיות של חוזה העבודה, לא ניתן לאכוף את חוקי השוויון. לכן, שדולת הנשים מקדמת בימים אלו הצעת חוק שתחייב את המעסיקים לקיים שקיפות בחוזה העסקה של עובדיהם. בשנים האחרונות נהיה טרנד אמריקאי של להכניס לחוזה העסקה סעיף שאומר שאסור לעובדים לדבר אחד עם השני על תנאי העסקה שלהם. מסתבר שיש יותר גברים שמוכנים להיכנס לבוס ולהגיד אני חושב שאני שווה יותר, מגיע לי העלאה במשכורת, ומסתבר שיש פחות נשים שנכנסות ועושות את התנועה הזאת. אבל במקום שבו נשים יודעות שמישהו שיושב במשרד לידן ועושה עבודה דומה לשלהן מרוויח 2,000 שקלים יותר, אז כן יש יותר נשים שיגידו סליחה, אני חושבת שמגיע לי. מי שלא ירצה לומר את התנאים שלו, אז הוא לא יאמר. אבל האפשרות שאפשר לדבר עם מישהו אחר ולא לאסור את זה, זה נשמע לי הזוי שאנחנו בארץ דמוקרטית, זה לא יכול להיות דבר כזה, ששני בני אדם לא יכולים במקום העבודה לדבר גם על הטבות השכר שלהם. זאת בעצם הצעת החוק. לא יאסור מעסיק על עובדיו, בין בחוזה ובין בכל אמצעי אחר, לחשוף מידע אודות שכרם ותנאי עבודתם. מה שמעניין פה הוא שבשש מדינות בארצות הברית, שבהם סעיפי איסור סודיות השכר חוקקו ברמה מדינתית, אנחנו רואות במפורש שצומצמו פערי השכר. זאת אומרת, הוכח לנו כבר בעולם שהדבר הזה משפיע בפועל במציאות ומביא לצמצום פערי השכר, ולכן זה באמת לא רק הצהרתי. אני לא חושבת שאנחנו מבקשים מהם זה לשלם יותר, אנחנו מבקשים שזה יהיה שקוף. ואני מבקשת מהם שיגידו, אני רוצה לשלם לעובד הזה יותר, כי הוא הביא לי יותר לקוחות, הוא מביא לי יותר רייטינג, הכל בסדר, אנחנו לא באים לשנות כאן את השוק החופשי. ייתכן והחוק החדש, אם אכן יעבור ויוביל לשקיפות השכר, יוריד מכשול נוסף שניצב בפני עובדות ועובדים במאבקם על שכר שווה ושיפור תנאי העבודה.